אוף, אני כל היום מנשנשת, מה לא בסדר איתי? לפעמים אנחנו רוצות לצמצם הכנסה קלורית, מנסות לאכול כמה שפחות בארוחה, נשארות רעבות, זה מוביל אותנו לנשנשת מאוד גדולה. תנסי פעם הבאה לאכול בצורה נכונה ומתאימה לצרכים שלך. אולי הכי חשוב, תצרי לך שגרת ארוחות מסודרת, עוגנים במהלך היום, כמו ארוחת בוקר, צהריים וערב. אני מבטיחה לך שאת לא נשנשנית, את פשוט לא אוכלת מסודר. הטיפ האחרון שלי אלייך זה שתבחרי בנשנוש שמספק אותך. אני אתן דוגמה. אם את רוצה עכשיו שוקולד, זה החשק שלך שוקולד, ואת מנסה לאכול תפוח, זה לא יענה על הצורך שלך. את תאכלי תפוח, ואז תרצי עוד משהו, ותעברי ליוגורט, ואז למעדן, ואולי לפריחית עם דבש, וכל אלו לא יספקו אותך עד שתגיעי בסוף לשוקולד. ואז את אומרת, וואו, אני כזאת נשנשנית, אבל פשוט בחרת במשהו שלא מספק אותך. מקווה שזה יעזור לך.